שנכנסים ללחץ, והמבחנים, את יודעת, זה הכל בא בבת אחת. אז אין, רטלין מנצח, אני מנסה, מה שכולם מנסים. את יכולה לבוא לספרייה, נגיד, ולראות את הדממה שיש, וכולם זומבים, וכולם כאילו, כולם עם זה. בנות, אתן מאובחנות כסובלות מהפרעת קשב וריכוז? אני מאובחנת. בטח שלא כסטודנטית, אי אפשר בלי זה. אי אפשר. אני לא מאובחנת. ענבר אבחנה אותי. את מאובחנת עם הפרעות קשב וריכוז? לא. אין אופציה לעבור מבחן בלי זה. חייבת משהו שיפקס אותך, כי באמת אחרת את בורחת כאילו לכל הרשתות החברתיות, ולפה ולשם. הלחץ של לעבור את מועד א', אז גורם לקחת את זה. איפה בעצם עסק מרשם? חברים, יש לך רטלין להביא לי? כן, קחי. כל סטודנט שני בערך לוקח רטלין. היא לצורך העניין מאובחנת, אז היא מקבלת, אז היא מביאה לי, והחברה היא מאובחנת ולא לוקחת, אז היא מביאה לי. זה פשוט הפך להיות קל. זה אחד לחבר פה, אחד לחבר שם, אחד לזה. שתוכל לבקש מחברה שלך, והיא נותנת לך. זה שיפר לי את הציונים. רזיתי במשקל, כמו שכל בחורה חולמת. אבל הפכנו להיות בנות דיכאוניות. כאבה לי הבטן, היה לי סחרחורת, הלב שלי דפק ממש מהר, התחלתי לאכול סרטים. היינו מתהלכות כמו זומבי במכללה. אין צבע, חיוורות בפנים, אי אפשר לפתוח את העיניים, כאילו, הן כבדות. הגעתי לידית שלי, ואז הוא מסתכל ואומר לי, מה יש לך? נראית שונה, מה לקחת? לקחת משהו? אבל עוד פעם, בלי זה, את לא לומדת. אם זה עוזר לשותף שלי, אם זה עוזר לחברים שלי שלומדים סביבי ולקחו רטלין, אז אני אקח, מה יקרה? יום אחד אני אנסה. אני יודעת שזה לתקופה של 3 שבועות, אז את אומרת בסדר, לא נורא. את תקחי שוב בשנה הבאה? יש מצב שכן. אני כן. אני בטוחה שגם היא תיקח, כי אנחנו נלמד ביחד, ואין צריך את זה.